בואו נראה את תמונת היום שלנו, ותראו הפתעה, זו ניקי היילי באום. כן, אנחנו רואים את שגרירת ארצות הברית ניקי היילי באום. הייתה הצבעה, נדמה לי ש-128 מדינות כוש פרס ומדי הצביעו נגד ארצות הברית, אגב, לא נגד מדינת ישראל. 35 מדינות נמנעו, 21 ברחו מהעולם. נתחיל בבעלה של העתיד של ניקי היילי. חס וחלילה, אישה נשואה. אה, באמת היא נשואה? כן, כן. אבל לא יהודי, לא. אם יש את איש לא יהודי, מותר. היא לא יהודיה בעצמה. כן. א', נכון, אני אמשיך את הכיוון המוזר שהתחלנו בו. אני חושב שזה לא היה נאום ציוני נלהב, אני חושב שזה היה נאום יהודי נלהב. זאת אומרת, כל הסיפור בכלל של ירושלים, הוא הרי לא סיפור על הלאום הישראלי, ולא סיפור אם באמת המקום הזה שייך לנו או לא, כי התשובה פה ברורה. אלא על זה שהחיבור האמיתי הוא בין היהדות לבין ירושלים. קצת מדהיג שאנשים יהודים מדברים אחרת מניקי היילי, אבל בבניין היילי ננוחה, מה שנקרא. כן, זהו, אני לא שמה יותר מדי משקל על הטרמינולוגיה ציוני או פרו-ישראלי או יהודי. הדברים לגמרי מסמכים אותי. באמת יש לנו ידידה אמיתית, ארצות הברית היא ידידה אמיתית. ומה שמדהים, שהכל נורא נורא פשוט. אנחנו מביאים הצעה, לא תתמכו. אנחנו לא נתמוך, לא נסייע. ישראל, ירושלים היא בהכל, הכל, האמריקאים מפשטים ואני אוהבת את זה. כן, ארי. כל העיסוק סביב ההצהרה של טראמפ קיבל נפח תקשורתי הרבה יותר גדול ממה שהשטח רוחש, המוסלמים, היהודים והכל. עכשיו, האירוע הזה קיבל נפח תקשורתי עוד יותר גדול. ומדוע? כי זה אירוע ספורטיבי, זה כמו האירוויזיון. זה גם מזכיר לנו את כ"ט בנובמבר. הכל רשום על כאלה ואין לו, להבדיל מהאירוויזיון, ששם לפחות יש חשיבות, כי את זוכה בזכות כסף ובחוזי הקלטות, ואת חביבה של הקהילה הגאה כל שנה, לזה אין שום משמעות, העולם ימשיך להתנהל, כן יצירו ולא יצירו. אבל הרי כשמדינות בורחות החוצה, כמו שאירית היטיבה להגדיר, זה סוג של הישג שכן יש לו. כן, אבל אותי דווקא מעציב הדברים האלה, לא כמובן הנאום, לא, לא. ברור, כן. רגע, רק תבינו מה אני רוצה להגיד. העניין הוא כזה, כל הכבוד, יש לנו ידידים וכו', אבל מה איתנו? מה קורה איתנו? אני הייתי מצפה שלא רק ארצות הברית תאיים על העולם. למה אנחנו, לדוגמה, לא יכולים לבוא, היינו צריכים לבוא לאום היום, להגיד, רבותיי, אתם נמצאים על מבנה לא חוקי, בארמון הנציב, גמרנו, להתפנות, צו פינוי. איפה ישראל בכל הסיפור הזה? למה אנחנו רוצים כל הזאת שהאמריקאים יעשו את העבודה שלנו? אם לפנות, לא יכולים לפנות את בניין האום ולהקים שם כל אלה שם ברוך גולדשטיין. אני, רגע, ארי ואיתמר, אני רוצה, אתם לא הבנתם לגמרי, אז אני רוצה גם להסביר לכם, ועל הדרך לרומם את מצב הרוח של איתמר. שגריר ישראל באום דני דנון, שכמו שאיתמר אמר בשיחה פרטית שאני אדליף אותה עכשיו, אני הייתי מעדיף להיחקר עכשיו בארץ מאשר לנאום אחרי ניקי היילי. הוא הראה מטבע עתיק בשביל להראות את הקשר בין ישראל לירושלים וזה הראה אותו. ניקי היילי הראתה את המטבעות של הכסף שארצות הברית משקיעה לא רק במדינות שיצביעו נגד, שוב, ארצות הברית, לא בעד ישראל, ונגד המוסד המנוון, המושחת, השקרי שנקרא האום. ולכן הרגע הגדול פה, פחות ממה שהיה לגבי ישראל, זה הסתכלות חדשה על האום ומעמדו, ומה הוא יכול לצפות, לא כשהוא יורד על ישראל בפעם האלף ביום, אלא מה קורה שהארגון הזה והמדינות שתלויות בכוח של ארצות הברית ובכסף של ארצות הברית, מעזות להתחצף לארצות הברית. אני חושבת שמה שניקי היילי עשתה, זה לא היה נאום יהודי, תמר. זה היה נאום איטלקי, אבל גברי היילי. כי היא ניגשה כמו דון קורליאונה, והיא אמרה, אתה ואתה ואתה ואתה. אם אתה תעצבן אותי ואתה לא תעשה מה שאני אומרת לך, אני הולכת פשוט לקחת את האקדח שלי ולבוא לתת לך ביקור באישון לילה, ואני יודעת איפה אתה גר ואיך קוראים לילדים שלך. ועכשיו לפני... ותשקופף מתחת לרכב לפני שזה, אבל זה לא לגיטימי בעינייך? הכי לגיטימי בעולם! זה מה שצריך לעשות. היינו רוצים שתהיה שם החיילת שתגיד למשפחת תמימי. הייתה שם מישהי שפשוט קראה את המסווה, זה לא ארגון שהוא לא דואג לזכויות אדם ולא לצדק ולא לשלום ולא לכלום. ואתם רוצים את הכסף וזה, אז אתם רוצים את הכסף שלנו, תעבדו בשבילו.